יש לנו היום את הזכות, מוריי ורבותיי, שבמושגים של היום, אז קוראים הרב הגאון, הגאון הגדול, הגאון הלא במושגים של הרב היגואל, גם לא של אנשים, ככה העולם מדבר. גאון זה הרב עובדיה, גאון, עובדיה ידע, אנחנו גאונים. אבל הרב היגואל, ברוך השם, יש כאן מכשיר שמשמש בדף היומי על פרשת השבוע, הרבה שיעורים ברוך השם. הרב היגואל כדור רב לו בהרבה תחומים, וגם בתחום של הפרקטיקה של השופר, זה המצווה המרכזית. מצווה מרכזית שיש לנו. מצווה מרכזית היא דאורייתא, זה תקיעת שופר. ולצערי הרב אני יודע בכמה בתי כנסת, אני שומע גם שאנשים לא יודעים איפה להעריך בתקיעה של התשרה, זה פה או שם. זה חשוב מאוד לבוא ללמוד, תלמיד חכם, שבקיא גם בהלכה, לא רק בסוגיות העיוניות. בהלכה למעשה. וגם לומדים הלכה למעשה, אז אני חושב שזה ברכה גדולה. זה חלק מההכנה של ראש השנה. תקיעת שופר זה, צדוק הכהן אומר שתקיעת שופר זה עבודה עבודת פנים. זה לא... אז יש למעלת, חוץ ממה על פי פשט, כן? זה לא כתוב, אבל יש עניינים נוספים בעניין של תקיעת השופר. אז הלוואי שנזכה, אני כנראה לא אזכה. אני אשאר, אני אשמע קצת, 5 דקות, רק אשמע את הרב, יש לי ב7:30, צריך להיות לפני בו. יש לי כנס. חבר שלך, יוסף פרץ, קיבל שופר של הרמב"ם. בלי פתחו את הזה, אומר לי שזה יוצא מן הכלל. ערב טוב לכולם. סליחה שאני משתמש עם המכשיר הזה, זה פשוט עוזר לי, אני כל היום מדבר, אני חייב... זה שומעים ברור או שזה אולי יותר מדי? רגע. רגע. אחת, ככה טוב? ככה יותר טוב, נכון? ככה בסדר? טוב. אז כפי שאמרתי, ערב טוב לכולם. כבוד ידידי היקר, הרב ציון, השם ישמרו וחייהו מרא דאתרא, ברוך השם, גם זוכה לקדש שם שמיים בהרבה תחומים, לא רק באור יהודה, בכלל בארץ ובעולם, במכון הדורות, כל מה שהוא עושה, אשריו ואשרי חלקו, הוא ממש נמצא בתוך העם. וירד משה מן ההר אל העם. הרב ציון, ברוך השם, אשריו ואשרי חלקו, הקדוש ברוך הוא יזכה אותך להמשיך להיות כהן גדול, לברך את כולנו, שנזכה לשנה טובה ומבורכת, ככה שאם תצא תוך כדי, השם יברך אותך על כל הרעיון, על כל היוזמה, וגם את שלמה, יש בזה שלמה? שלמה סיונוב, שבטלפון. אוקיי, בסדר, אז אני ככה לפחות רואה אותה פה. אז ברוכים הבאים. אז ככה יש לי את הזכות להיות פה. אני אספר לכם ברקע, ממש בשתי דקות. טוב, לי קוראים יונתן, אני גר בפתח תקווה. לפני 25 שנים, פעם ראשונה התמניתי לרב השכונה, אספתי את בעלי התקיעה בחודש אלול, מתוקף האחריות שלי. אמרתי, אני אעשה איזה רענון, נראה איפה בעלי התקיעה, מה קורה. ומלפני 25 שנה שנכנסתי לנושא הזה, היום אני 25 שנים, כל חודש אב אלול,
25 שנים, שמחורש, אפשר להגיד את כל הארץ, מקצרין בצפון, אצל הרב יוסי לוי, ועד אילת בדרום. כל הערים בדרך, עפולה, בית שאן, חיפה, קריות, נהריה, עכו, באר שבע, אילת. כל שנה אני הולך ומסתובב בכמה ערים, כל הבעלי תקיעה מגיעים, ואנחנו עושים סוג של רענון, א' רענון, ב' סוג של הכשרה. ואני נותן את מה שאני יכול לתת, ולמה, ככה הקדוש ברוך הוא גלגל, שאני פתאום מתמקצע בנושא הזה, כי ראיתי שזה מין נישה כזאת, כמו שאומרים היום, שפחות אנשים מבינים ופחות אנשים מתעסקים בזה. והקמנו מכון שנקרא תרועת מלך, פיקוח על כל בעלי תקיעה בשופר, ובזמנו הרבנות הראשית רצתה שאני אעשה בכל הארץ וזה. טוב, בכל אופן, אז גם יש לי את הזכות לפגוש אתכם היום, אנחנו ניפגש פעמיים היום, ובעזרת השם בעוד פעם אחת. כל מפגש יהיה 3 שעות, 1.5 שעות הלכה, 1.5 שעות מעשי. אני אעבור דרך כולם, נבדוק אחד. צריך להבין את האחריות שיש לנו. כל מצוות עשה שאדם עושה, אז הוא אחראי על המצוות עשה. על התפילין, אתה דואג לתפילין שלך. על המזוזה, אתה דואג. על 4 המינים, אתה דואג. יש מצווה אחת. כשכולם באים לבית כנסת, יש מישהו שיעשה. לא בדקו את התוקע, לא בדקו לו את השופר, לא בדקו אם הוא יודע לתקוע. הוא גם לא למד מה קורה בשתקלות. למשל, יש לו איזה תקלה תוך כדי. מה הוא עושה? לאיפה הוא חוזר? ממשיך, חוזר, על מה חוזר? יש הרבה סימנים בשולחן ערוך. לא לכולם מזמן ללמוד טור בית יוסף, ולא גמרות, ולא סוגיות. ולכן, לצערנו הרב, זה מין נישה שפחות מתעסקים. מגיעים לראש השנה, דואגים לגבאים, הגבאים דואגים לחזנים, לפייטנים, אבל אל תשכחו, הלכה בשולחן ערוך, שאם יש מקום שיש שם חזנים טובים וצדיקים, כולם הבבא סאלי, והתוקע הוא לא מי יודע מה. ויש מקום, יש ילד בן 13 שנים ליום אחד, הוא יודע לתקוע טוב, ואין שם לא מוסף ולא ברכות ולא תפילות ולא כלום. לאיפה הולכים? שולחן ערוך מפורש. נו, אתם מבינים את האחריות? ובראש השנה בדרך כלל באים הרבה אנשים לבית כנסת, בתי כנסת מלאים, ואתה בא ואתה לא יודע מה לעשות. אז קודם כל זה מצווה גדולה וזו זכות גדולה לזכות את הציבור. אבל אנחנו רוצים לזכות את הציבור, לא חס ושלום להכשיל. אז מי בדק אותנו? מי שמע אותנו? כל אחד שמע איזה רב לפניו, תוקע לפניו, טו, זהו, מישהו בדק את השופר. אתה לא תביא מוהל למול את הבן שלך, אם אין לו תעודה, נכון? אתה לא תיקח ממישהו מזוזה או תפילין שהוא לא, אין לו תעודה של סופר, סתם, נכון? אף אחד גם לא ישחט בהמה בלי שיש לו תעודה. אבל למה לתקוע? לא צריך תעודות. אז זה ביקשו ממני לפני 20 שנה. בזמנו הרב עזריה הבסיס גם לחץ עליי הרבה. תעשה, אני אחתום, אנחנו אל תדאג, גם הרב בצקי, הרב הראשי רצה. אבל לא הסתייע מילתא, וגם אני קצת עסוק, אבל זה מאוד מאוד חשוב הנושא הזה. לכן היום ברוך השם יש מודעות בכל הארץ. יש מודעות גדולה לנושאים האלה. אגב, גם באור יהודה היה מפעל לייצור שופרות. לא יודע אם עדיין יש את זה. עדיין יש. יש לנו. זהו, כל דבר צריך לבדוק היום. אני תקעתי בבית כנסת של מרוקאים 28 שנים. אבל השנה הראשונה שתקעתי, היה להם רב גדול בבית כנסת, הוא נפטר, הוא בא מחוץ לארץ, ממרקש, וביום ראש השנה בבוקר בשחרית מגיעה משלחת 4-5 אנשים בבית כנסת של המרוקאים, אל אבא שלי, עליו השלום. מה יש? ככה בבוקר, שחרית, אין לנו תוקע. אבא שלי מסתכל, אומר לי, וואלה, תיקח את השופר, תלך. אמרתי לו, אבל מה הולך שם? קח את השופר, תלך. פעם היו שומעים לה, אומר משהו, אתה יודע. קיצור, ומה זה התגלגלתי? תקעתי פעם ראשונה בשופר, היה להם שופר גדול. אמרו לי, אחרי שאמרו אותי תוקע בשופר, כולם התלהבו, אמרו, תשמע, אתה תיקח כסף, לך תקנה שופר שיתאים לך, אנחנו רוצים שאתה תתקע פה.
השנה הזו הפכה להיות 28 שנים. לא, אני תמיד אמרתי, תמצאו מישהו, וזה בנהריה, זה לא פה, זה בצפון. אז איפה ליד רבי דוד שם? אז אני אמרתי, חבר'ה, אני בא לי, ההורים היו חיים, אבא שלי כבר נפטר עוד וחי, הייתי בא לשם לראש שנה, אז אני תוקע. בכל אופן, הלכתי, הביאו לי שופר כזה גדול, הלכתי היה אחד שמייצר שופרות ביפו, קראו לו יהודה דוידה, זכרונו לברכה, גם כן מרוקאי כזה מיוחד ביפו העתיקה. באתי אליו לקנות שופר, נכנסתי עם השופר שהביאו לי. אני נכנסתי עם השופר, מסתכל על היהודה דוד המרחק של 4-5 מטר, אומר לי, תקשיב טוב, השופר שאתה מחזיק ביד הוא פסול, אני גם יודע מי ייצר אותו. עכשיו זה לפני 35 שנים, אני הייתי בשוק. איך אתה יודע מה? הוא אומר, אני יודע, מי ייצר אותו והוא פסול. הייתי, מה יש לי עם אותו תרציני? הוא אומר לי, בוא תביא. ואז הוא מראה לי את החור הגדול ששמו עליו שם איזה חומר דבק כזה, אפוקסי, משהו. הוא אומר לי, בוא תביא סכין יפני. וראיתי, והבנתי שאני לא מבין כלום בשופרות. לאט לאט התוודענו לעולם הזה, ולכן שופרות צריכים בדיקה. אגב, מה קורה אם יש שופר שיש בו נקב? מה דין? שופר שיש בו חור מבולש, כשר הוא פסול? מה? פסול. מי אומר כן? מה? עם רובו? מי אומר משהו אחר? שופר שניקב, חור. איכשהו ככה, אני רוצה לתקוע בו. יצאתי ידי חובה או לא? תשובה, שופר כשר. אל תיבהלו. כל מה שהשולחן ערוך כותב, שופר שניקב הוא סתמו. סתמו. אם לא סתמו. תראו, אני עוד דבר חשוב שתדעו. יש הרבה אנשים לומדים הלכה היום, והם לא יודעים פסול כשר. יש עניין ויש עניין. אבל שורה תחתונה, פסול כשר. אבותינו לימדו אותנו, פסול כשר. אתה צריך לדעת מה לעשות. אני לא אמרתי לתקוע לכתחילה בשופר שיש בו נקב, אבל זה רק דוגמה קטנה שלא כולם בקיאים, מי שלא למד. כמה ספרים יש על דיני שופר, שולחן ערוך והראשונים והאחרונים ומטה אפרים ומה שלא תרצו. ולכן זה רק דוגמה קטנה. אז מה אנחנו נעשה היום? אנחנו נעשה היום, נחלק את היום לשתיים. כן, הרב נריה. סיכום, הרב אמר בדיעבד? סיכום, לכתחילה לא. אם אין שופר אחר, כן אפשר לתקוע. יש ברמב"ם בפירוש המשניות איזו מילה שהרבה אנשים נתפסו על המילה, ולפי הרמב"ם אם יש נקב פסול. למה? כי הרמב"ם כותב שצריך לסותמו. אז תפסו את המילה בפירוש המשניות, צריך לסתמו, אמרו מי שלא סותם פסול. אבל זה לא מדויק. צריך לסתמו, נכון. אבל לא מתוך זה אתה מבין שאם הרמב"ם לא היה כותב את זה, שופר שניקב פסול. מה כל כך פשוט לומר דבר הזה? זה הדבר הכי טריוויאלי. לא. כי הגמרא גם מביאה, שופר שניקב הוא סתמו, מה הדין? במינו, שלא במינו. כל מה שאמרת, שלושת החילוקים, זה סתמו. אם הוא לא סתם אותו, זה דין אחר לגמרי. בסדר? אבל בואו, אני לא התחלתי, עכשיו זה רק סתם, זה רק דמה, לגרד, קצת לגרות אתכם. שזה חשוב ללמוד, זה מה שאמרתי. לכן שלא תחשבו שאני אקיף את כל ההלכות, לא, אני לא אספיק, אבל פעם הייתי עושה 5 מפגשים, היום זה רק 2 מפגשים, אין לי זמן, אני פשוט במודיעין, פתח תקווה, חדרה, פרדס חנה, השנה יש לי הרבה מקומות, אז מה שכן אבל, וזה כן אני אקח את החוברת, הבאתי לרב בציון, מה שעשיתי לפני כמה שנים, זה שהחלטתי, אמרתי שכדי שבעלי התקיעה בסוף לא... שיהיה להם משהו קצת ביד, אז זה חוברת שאני לא מוכר אותה בחנויות כאלה, מתקשרים אליי כל מיני חנויות, גיטלר, ואני לא מוכר את זה, כי כל המטרה של החוברת שהיא תהיה לאלה ששמעו אותי והיו איתי והם תוקעים. לא שאנשים מסתם ישימו בארונות, אני אין לי זמן אז לכן הוצאתי איזה חוברת שהיא פרקטית לכל תוקע, שיש בה ריכוז של כל הלכות שחשוב לדעת,
כולל בסוף דיני תקלות ותיקונן, שכדי לעשות טבלה כזאת צריך לעבוד קשה. אין טבלה כזאת באף מקום. ליצור טבלה שכתוב איפה אתה נמצא בתקיעות. תראו למשל, איפה אתה נמצא בתקיעה? איפה? באיזה סימן? מה סוג התקלה? ומה הפתרון? ליצור כזה טבלה זה הרבה עבודה. לחלקת הרבה אחרונים, הרבה שוטים. ולכן, הרב ציון, אז לכן מי שירצה אחר כך לרכוש בכמה שקלים את החוברת, אבל רק למי שנמצא פה, לא בשביל עוד אנשים, כי אני מדפיס כל פעם איזה 100-200, אני לא עושה מזה, בסדר? אז זה מי שרוצה. זה רב ציון. אז צריך לדבר איתי על זה. מה? ומה אני אעשה? יאללה, שישמעו אותך. הזכות שריכזת אותם, הזכויות שלי. זכות המצווה תגן בעדך, הרב ציון, בהצלחה מרובה. השם מלווה אותך. טוב. יש מישהו שיכול להסביר איך להגיע לפה. יטעו אותנו בכתובת. אז הרבה אנשים... לא יודע, נראה, תנסה לראות איך אתה... הרבה אנשים מתקשרים אליי פה, לא יודע, תדבר איתם, אני לא יודע מה להגיד להם. טוב, בסדר, אז מה אנחנו עושים? כדי לקיים את... אולי עוד נקודה חשובה לא אמרתי, הבאתי איתי יצרן שופרות. זאת אומרת, מישהו שהוא אומן, הוא ייצר שופרות, אז כל הבעיות של השופרות, אחר כך בהפסקה נעשה איזה כמה דקות, הפסקה 5 דקות, מי שרצה לגשת אליו, הוא גם מביא איתו שופרות שהוא מייצר עצמו, בדרך כלל חנויות קונים ממנו, אז זה המקום. בסדר? יש לו מפעל בבית והוא מייצר, אז מי שרצה אחר כך לדבר איתו, קוראים לו איתי, הוא נמצא פה. הוא גם בכפר שלם, אז אפשר להיעזר בו. טוב. יופי, תודה. אז בואו נראה. כדי לקיים את המצווה של שמיעת קול שופר, אנחנו צריכים 3 דברים. אנחנו צריכים שופר, אנחנו צריכים תוקע, וכיצד ומה תוקעים. כדי לקיים את המצווה, מה אנחנו צריכים? קודם כל שופר. שופר. אחר כך תוקע, אחר כך מה תוקעים? יפה, שופר. ככה, שופר שהוא פסול לכולי עלמא. זה שופר של פרה. פרה. אנחנו לא רוצים לזכור את חטא העגל בראש השנה. לא מתאים, עזוב את הפרות עכשיו בצד. פרה וכל סוגי הבקר. איזה עוד סוג של בקר אתם מכירים? טאו. טאו. טאו זה ג'מוס, מה שאומרים היום. ג'מוס? איך? תאו. מה? טאו. כן, לא. לא, אבל זה לא תאו, זה לא תאו של הפסוק, כן? לא, בפסוק, מה שנקרא בופלו, כן? כי מה שכתוב בפסוק, היה לו צביב יחמור, זה חיה תאורה. היה לו צביב יחמור עכו, ולשום לו תאו וזמר. ותאו הזה זה לא מה שאני מראה לכם עכשיו. אז בואו נראה. קודם כל, זה קרן של פרה.
אני יכול לחתוך ולתקוע בזה, אבל זה פרה זה פסול. לא רק פרה, גם של אתם רואים? של ג'מוס, אתם רואים? בכבוד אל חי. אתם רואים? הנה. תכף נדבר על הזכרות, אבל זה של ג'מוס גם כן זה פסול. למה? זה סוג של פרה. פרה וכל הסוגים. אל חי. בכבוד. אז שופר פסול של פרה. כל שאר השופרות כשרים בתנאי שיש להם חלל. מה פירוש? כל השאר השופרות בתנאי שיש להם חלל. יש קרניים שאין להם חלל. זה, איך קוראים לבעל חיים? הזה? לא? לא? מה? איך? איך? עז לא. זה של אייל, לא איל. איל זה כבשים. אייל הוא צבי ויחמור, זה בעל חיים טהור. מותר לשחוט ולאכול אייל, אבל זה חיה שאין, זה עצם, אין לו חלל, אז אי אפשר לתקוע בזה בשופר. אבל אם כל שאר הקרניים שיש להם חלל, מותר לתקוע בהם. למשל, אברהם אבינו כתוב בעקדה, והיה איל אחר נכנס בספר. לא, תכף, לא דיברנו על... עוד פעם, אנחנו לא מדברים על איל, עוד פעם, אייל זה לא איל. אייל זו חיה. איל זה כבש זכר מעל 2. אז איל זה כבשים, אייל זה חיה. מה זה חיה? צבי, כן, חיות בר, חיות השדה. זה לא משהו ביתי, בסדר? עכשיו, זה של צבי למשל, אמרתי לכם, רציתי לשאול אתכם, טוב, כבר עניתם מיד. אז זה של צבי, אתה רואה? צבי. מותר, יש צבאי, יש קרניים הרבה יותר גדולות לצבי, אבל זה קרן של צבי קטן, אפשר לצאת ידי חובה? אפשר. יש שיעור, כמה השיעור של השופר? טפח. כדי שיוחזנו ויראה מכאן ומכאן. אני רואה מכאן ומכאן, כאשר זה שיעור שופר. הנה, איל קטן, אתה רואה? פצפוני. אם אני מחזיק, רואים מכאן ומכאן. כאשר, יפה מאוד. אם כן, שיעור שופר זה של צבי, צבי כאשר. של מה זה? מה אמרת מקודם? עז, דומה, תאיש. תאיש, כאשר. רגע, שנייה, אני אמרתי, אנחנו לומדים היום כאשר פסול, קודם כל. כל המילים של יש עניין ולכתחילה ומהודר וטוב ורצוי וזה, תשאירו בצד. מה? מאיפה? אם זה לא חלול, אתה לא יכול לתקוע. אם אין חלל, אתה לא יכול. בוא תתקע. לא מכינים, לא. קרן צריכה בטבעה להיות כזאת. תכף אני אסביר, אתה שואל שאלה טובה, תכף אני אסביר. של מה זה? יעל, יפה מאוד, יעל. זוכרים את הציור של עין גדי? שמה, יעלים כאלה? זה יעל, כן. המשנה אומרת מסכת ראש השנה, בראש השנה תוקעים בשל יעל פשוט. משנה מפורשת. בבית ראשון תקעו בשל יעל. יעל, כאשר. יש חלל. כאשר. זה של רם. רואים פה? מה שקוראים שופר תימני. קודו. קודו. כן, קודו.
בלשון ראם? לעז. ראם? לא, זה לא ראם. לא, מיד משום הראם, מה זה ראם? לא, זה לא ראם. זה, כן, אבל יהודי תימן קראו לשופר הזה איל. תרימו את הגבות, תגידו איך יכול להיות. יכול להיות. למה? בגלל שאיל זה הגדרה כוללנית. יש איל גדול ויש איל פרטי, כמו שיש 10 מיני ארזים, אומרת הגמרא. יש 10 מיני ארזים, אחד מהם זה ארז, אבל השאר זה ברוש, תדהר וכו', כולם ארזים. בכל אופן, יש מסורת שהוא כשר באכילה. פעם נתנו לרב עמר בזמנו, רצו שהוא יכשיר את הקודו כדי להביא לארץ בשר. בסוף זה לא יסתדר, אבל יש לזה מסורת באכילה וזה בעל חיים כשר. אם כן, זה מה שנקרא שופר התימני, נכון. עכשיו, אחרי שהסברנו, אגב, טוב, לפני כן. איך הצליל שלו, כבוד הרב? בואו תראו, תכף נעשה את הצלילים, תכף תשמעו הכל. תראו, בטבע מה קורה? יש כבש, בעל חיים, שוחטים אותו. אחרי שוחטים אותו, הראש שלו יש לו זוג של קרניים, ימנית ושמאלית. ככה זה בא, אתם רואים? מפרידים אותו מהגולגולת, ככה זה נראה. מה עושים בשלב ראשון? מוציאים לו את העצם מבפנים. זה נקרא זכרות. זה העצם שבפנים, אתם רואים? האם אני מוציא את זה, נוצר לי עכשיו חלל. הבנת למה זה שפופרת? שופר בלשון שפופרת, חלל יש בפנים. אבל עדיין אני לא יכול לתקוע. למה? כי עדיין זה סגור פה. חותך. אז מה אנחנו עושים? חותכים. ראית איזה מערך חתכתי? ואז מה? אבל עדיין אי אפשר לתקוע כי החלל הוא בשתי שליש, פחות או יותר. אז לוקחים מקדח, קותחים פה, עד שמגיעים לחלל הטבעי שלו. ואחרי שיש חלל טבעי אפשר כבר לתקוע. זה שופר מה שנקרא היום איל, של כבש איל, אתם רואים? אבל לכו תאמינו שהשופר הזה היה פעם ככה. אז איך הפכו את זה לזה? חיממו אותו. נכון, מה עשו? קודם כל שאיפו. אתם רואים גם זה, אתם מכירים, ראית את השופר כזה? פעם זה גם היה כזה. לקחו את השופר, את הדבר הזה, שאיפו אותו, חיממו אותו. אחרי שאתה מחמם את השופר, אתה יכול לעשות אותו איזה צורה שאתה רוצה. עשו אותו צורה שיותר נוחה, והנה נהיה לנו שופר כזה, או שופר כזה. רואים? הנה שופרות ציון. אתם מאמינים? שלא, אור יהודה, שופרות ציון. אתם רואים? זה היה פעם ככה, לכו תאמינו. בסדר? לא להיבהל. כן, זה שופר של מה שנקרא היום של איל. בסדר? יפה. אתם רואים פה? רואים פה זה עוד סגור. עוד לא חתכו אותו. ראיתם סגור? אתה רואה סגור? לא חתכו אותו. מה זה איל? זה כבש גדול? מה? איל זה כבש גדול? כן, איל זה כבש מעל 2 נכון. יש למישהו שאלות על מה שהסברנו? רגע, עוד משהו קטן לספר לכם. יש מה שנקרא שופר מרוקאי. שופר מרוקאי זה שופר שהוא די דומה לזה, זה אומנם אשכנזי, אבל מרוקאי הוא דומה לזה. הוא גם כן בצורה ישרה, אתם רואים? כמו בשנות הטובות של פעם. כזה ציור כזה יפה, כמו שיש לילדים פלסטיק כזה, טו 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 טו. זה יפה כזה. למה עשו את השופר ככה? למה לא השאירו אותו ככה? הפעם שמעתי ממרוקאי זקן, הוא סיפר לי שהיו תקופות במרוקו שאסור היה לתקוע בשופר. אוי ואבוי, הגזרות. אז הם עשו שופרות בצורה כזאת, למה? כדי שיהיה נוח בשביל להחביא אותם. יש פה מישהו מרוקאי? אף אחד לא מרוקאי פה. טוב, אני לא אדבר על מרוקאי יותר. מה? טוב, לא חשוב. לא יש לי עוד כמה סיפורים. טוב, אנחנו... יש לי מישהו שאלות עכשיו על השופרות? יופי. לפני שאני ממשיך, כל מי שיש לו שופר, שיוציא אותו ככה. אני רוצה לראות. רק לראות ככה. מי שיש לו.
אני מכיר אותו, אני חושב, ראיתי אותו מה. כן, כן. כן, כן. או. כן, תכף אני אדבר על זה, כן, תראה לי. כן. טוב. הנה, הזכרתי שופר מרוקאי, אז זה רק להראות לכם, הנה, אתם רואים עכשיו שופר מרוקאי? רואים שהוא ישר כזה, כן? טוב. שופר מרוקאי, מאיפה הוא אגב? קנית במחנות? בסדר. איתי, תראה מה קרה שם. הוא סתום. נסה לראות מה קרה שם. אתה נסה לתקוע בזה? כן, אתה לא מצליח, נכון? בקושי יוצא. הוא סתום. איך תצליח? כפרה עליך. שופר סתום. צריך, מה? לא, יש לי פה איזה אולי, אני לא יודע אם אני אצליח. אבל השופר סתום פשוט, הוא פשוט סתום. כאילו, אל תיבהל שלא הצלחת. יש פה פשוט משהו בפנים. לא, זה לא יכול, זה צד מדי. טוב. איתי, תסתכל רגע, תסתכל רגע. לא יודע, איך, אולי משהו נכנס שם. תסתכל רגע. איך יכול להיות? מה? מה נכנס שם? נראה לא גדחו אותו עד הסוף. יכול להיות שלא גדחו אותו עד הסוף. תקבל איך זה קשור. מה? לא, פשוט סתום. מחר הוא יחזיר אותי. יש משהו בפנים פה, אל תיבהל, בסדר? טוב. בסדר, ראיתי, אנחנו תכף נגיע לזה, בסדר? עכשיו, דיברתי על השופר, שצריכים לבדוק את השופר. לראות שאין בו, קודם כל שהוא נקי בפנים, ראיתם מה קורה פה, השופר נסתם. יכול להיות שמספיק לחץ אוויר קצת. אתה יודע מה זה לחץ אוויר שמקים את המכוניות? קומפרסור, כן. קומפרסור, יכול להיות שזה מספיק, אני לא יודע, אם לא צריך להעביר חוטר או משהו, לראות מה יש. טוב, לבדוק שאין בו חורים, אין בו נקבים, אין בו דברים מוזרים, ולגבי ניקיון. יגידו לכם ששופר צריך לשים בו ערק וכל מיני חומרים בפנים. תקשיבו, שופר מרוקאי בלי ערק לא עובד. מרוקאים הם... מה לעשות? המחיה זה חלק בלתי נפרד, אבל עדיף לא לגעת בשופרות, לא לשים נוזלים. למה? אתה שם נוזלים, עם הזמן השופר יכול להתליע. שופר זה משהו חי, זה עצם, כן? ולפעמים זה יכול להיות שם תולעים. אני לא יודע אם ראיתם פעם תולעים, אבל יש דבר כזה. ולכן, לא לשים נוזלים, לנקות אותו, לסגור אותו, לא אטום בניילון, לא. קצת שיהיה לו עברור, פעם בחודש תעשו כמה תקיעות, שמרו עליו בצד, בלי אבק, בלי לכלוך, ככה הכי טוב. לא נשים, לא מים ולא יין ולא כל הדברים האלה, בסדר? כזה סגור עם הרוחסן לא טוב? כן, עדיף פחות, לא לסגור עם הרוחסן, שיהיה מאוברר, בסדר? איך מחטאים אותו? מחטאים. כן, מחטות. תראה, עדיף לתת למישהו שזה המקצוע שלו. אני אתן לך טיפ קטן, לפעמים אפשר לקחת מים, סיר מים, כאילו דלי, לשים טיפת אקונומיקה מעט, לא הרבה מעט. זהו. לפעמים יש שופרות שיש להם ריח. ראית פעם שופר שיש בו ריח? מה זה אומר? למה האדם לפעמים מדבר איתך יוצא לו, בחילה מכבודכם יש לו ריח בפה? יש לו שאריות מזון בין השיניים. מי שינקה את הפה ממאכל, ממש לא יהיה לו שום שאריות, לא יהיה לו ריח בפה. זה נובע מתוך שאריות. גם פה לפעמים שמוצאים את הזכות, לא מוציאים את הכל, נשארים כל מיני דברים בתוך השופר, חלקים, הרי יצא מפה עצם. ואז נשאר פה חלקים, וזה מתחיל להתקלקל, וזה מביש, וזה מסריח. אז מה עושים? לוקחים דלי מים, שמים קצת אקונומיקה, משאירים את השופר בפנים לא הרבה זמן, משאירים אותו, בסדר? מוציאים אותו אחר כך, נשטוף אותו טוב עם מים, כן? מי שפטן למעלה? שלי. בוא תוציא אותו, אנחנו צריכים לעלות את שנייה. אם כן, בסדר, ולכן
ולכן עדיף לא לשים בפנים נוזלים, כדי שלא יתליע ולא יהיה בעיות, בסדר? אם אתה רואה שאתה לא מתגבר על זה, תן למישהו שזה המקצוע שלו, שינקה לך אותו, יסדר לך אותו, אל תנסו אתם לשייף עם מכונות, אל תתעסקו בזה. חבל, אתה יכול להרוס את השופר בשנייה. אגב, מה קורה אם אדם יש לו שופר שנסדק? סדק. אם יש סדק לאורך, השולחן ערוך מביא שתי דעות, יש שומרים ויש שומרים. אנחנו אומרים שמה ההלכה תמיד שיש שומרים ויש שומרים בהלכה, כי יש שומרים בנטרה. זאת אומרת, נסדק במיעוטו, כשר. אבל הכסדר לא תוקעים בו. לא כותבים, למה? היא אומרת שמה זה ילך ויסדק עד הסוף. אבל אם אדם למשל יש לו שופר שהוא עלוב בשופר הזה, הוא יוצא לו תקיעות חבל על הזמן, יש לו ביטחון עצמי בשופר. ונסדק מעט, ככה במיעוטו, יכול לתקוע בו. יש לרב עובדיה תשובה על זה במפורש, שיכול לתקוע בו. בסדר? שאלות על השופר, רק על השופר. איך? אני אמרתי, אני דעתי לא. בחוץ לארץ אני יודע שעשו יין וכל מיני דברים. לא צריך. איך? אורך בודקים משמור. זה... או שאתה יכול לבד, או שאתה מביא לי מישהו שזה המקצוע שלו. יבדוק לסתם. זה אפשרות. א', לעבור בעין לראות שאין בו איזה חורים. ב', שלא שמים מים בפנים. אני רוצה לראות אם זה מטפטף. לפעמים, אבל לא תמיד זה עובד, כי אם אתה סוגר אותו והוא אטום, אתה יודע, מים שהאטומים לא יצאו. אם זה אטום, יש זה וקום, אז הם לא יכולים לצאת, לא תמיד זה יוצא. אבל אם אתה רואה בעין שהוא נראה בסדר מכל הצדדים, אבל הבעיה הגדולה, אמרתי לכם, שלפעמים, אני אגיד לכם, בואו נגיד ככה, מי שקונה שופר היום מבתי חרושת רגילים, לא אמור להיות בעיות, לא. אבל שופרות כאלה ממרוקו, זה לדעתי יצאו בארץ, לא יצאו במרוקו. אבל השופרות שהביאו במרוקו, מה קרה? בעולם לא מייצרים שופרות. כי מי מייצר שופרות? אכפת להם מזה. במרוקו מייצרים שופרות ליהודייקה, למחור, לכל מיני מתנות וזה. אז אמרו שעושה אותם, פתאום נהיה לא חור, מה אכפת לו? שם דבק ככה זה, ויאללה. ולנו זה פסול. אז הוא אכפת לו. והגיעו לפה לארץ בקונטיינרים, שופרות בגרושים. לא יודע מה, $10, בגרושים שופרות. אז אנשים קנו קונטיינרים, ואנשים מוכרים, ואין פיקוח, ואתם מבינים מה המשמעות. לכן צריך להבין מישהו שמבין בדבר הזה. תת למישהו בעל מקצוע, הוא יגיד לך. אמרתי, במקרה, הבאתי לכם את איתי לפה, שאבתי אותו, אז אחר כך בהפסקה תסתכלו, בסדר? בהפסקה, מחילה שלא נתפזר, כן. נכון, בארבעת המינים יש אתרוג קשה, יש חותמת. נכון. זה אין חותמות? עכשיו נכניסו, אתה רואה פה חותמת של הרב מחפוש. כן, אבל אתה יודע, כמו כל החותמות, עדיף לתת למישהו שהוא מוסמך. בסדר? רק כשאתה מגיע לאיזה חנות, אני מגיע לאיזה מסעדה, אני לא אוהב לאכול את המסעדה, אבל כשמגיע למסעדה, מה עושים? אתה יכול להגיד, יש תעודה. לא, יש את השם של המשגיח, שלום, שלמה, מה שלומך? אני באתי את המשגיח פה, כן, תגיד לי מה המצב. ככה תמיד אני עושה, כל מקום שאני מגיע, אמרו לי, תשמע, אתה מקפיד? כן, אל תאכל פה. לא אוכל שם. מה לעשות? יש כאלה אומרים לי ככה, יש כאלה אומרים, אל תדאג, הכל, אתה יכול להיות רגוע. גמרנו. עד אחד נאמן בייסורים, אני סומך עליו. בסדר? יפה. מתי אני סומך על הניירות? כשאין לי מי לשאול. אז אני חייב לסמוך. אני לא יכול להגיד שהרב חתום שם הוא משקר, חס שלום. אני לא חושב. אבל אם יש לי אפשרות לברר, אני מברר בטלפון. זהו, לא אכפת לי איזה חותמת קטנה, גדולה, אני לא מאמין בזה. לשאול את המשגיח, וזה הכי טוב שיש בעולם. טוב, שאלות על השופר. שופר, בואו נתקדם, שאלות. יפה, אנחנו מתקדמים, אני אדבר על התוקע. עכשיו, מה אמרתי לכם היום בהתחלה? צריכים להיות אנשי הלכה. מה זה איש של הלכה? אדם שיודע להגיד פסול, קשה. לא להגיד לך יש עניין, וזה טוב, וראוי, ורצוי, זה הכל נחמד. שורה תחתונה. כל ילד יהודי, מעל גיל 13 שנה ויום אחד, לגבי הביא שערות, זה מחלוקת, האם סומכים על חזקה דרבה או לא. הרב יצחק יוסף אומר, אפשר לסמוך על חזקה דרבה ולא צריך לבדוק. אבל 13 שנים ויום אחד, ילד כשר, תוקע בשופר כמו שצריך, הוא מוציא את הבבא סאלי ידי החובה. מה תגידו? רגע, אבל בן 30, שזה ילדים, הכל זה טוב, הכל זה מעלות.
אבל יש מעלה ויש כשר פסול. יוצאים ידי חובה, שורה תחתונה, אומרים תכלס. יגע תכלס. אז תמיד אני מספר על זה שברוך השם הפעמים ילדים באים, הרבה ילדים באים ללמוד. ואני זוכר הבן שלי, בגיל 14, אני גם פתח תקווה. והייתה איזה יולדת, מישהו שאשתו ילדה. ערב ראש שנה, בית חולים. והיא יותר רגילה לשמוע כל שופר. אז אמרו לי, רב, מה אני עושה? שלחתי את הבן שלי ממרכז העיר עד בלינסון, חדר יולדות. אני חוזר אחרי שעתיים, שלוש, אמרתי לו, מה עשית שם? הוא אומר לי, אבא, אתה לא מאמין. באתי להשמיע על הכל שופר ליולדת. הם שמעו, אולי תעבור גם לפה, תעבור לפה, בכל הבית חולים בקיצור מסתובב. איזה זכות זאת היא. לכן כל אחד נלמד, לא נגיד אני צעיר, אני לא יודע. כולם תלמדו. בסדר? זה תוקע. אבל אם יש לנו תוקע יהודי, זקן, בימים, בסדר. אגב, כשמזמינים אתכם לתקוע באיזה בית כנסת, תמיד תבררו אם היה לפני כן תוקע. לפעמים מסתכסכים מזה תוקע, דלגן אומרים לו, רבי עם הגבאי, רבי איתו, הוא אומר לך בוא תתקע. עכשיו אתה באת למקום שאתה בעצם, מה כולם יחשבו? שאתה דרכת על ההוא, נכנסת לנישה לא טובה. לכן תמיד תבדקו שזה לא על חשבון אחרים שמזמינים אתכם. בסדר? זה נקודה רגישה. כי מי שיש לו חזקה בתקיעות, אי אפשר להגיד לו לך מפה יום אחד, זה לא עובד ככה. יש לו חזקה. בסדר? צריך זהירות, כן. הוא מחלל שבת לפרס אותה תוקע מחלל שבת בפרהסיה. אני לא דיברתי פה מחלל שבת, אני אמרתי ילד כשר בן 13 שנה. הוא עכשיו במילואים, הוא יודע לתקוע. טוב, אתה עכשיו פתחת לי. אני נסעתי בדרך עם איתי הצדיק, ואני אספר לכם מה היה לי לפני כמה שנים. הרב איתי, מתי זה היה? לפני כמה שנים? מעל 10 שנים, נכון? הסיפור עם ההוא, שנסע לאילת. איפה תשמעו סיפור עכשיו? יותר 15 שנים. אני הייתי בפתח תקווה ועושה כל פעם את הקורסים האלה, כל שנה. יום אחד קם מישהו, אמר אני רוצה לספר משהו לרב לפני כולם. הוא קם באמצע. אמרתי, מה קרה פה? לא, אני רוצה לספר לפני כולם. אמרתי, טוב, קם. הוא אומר, אני רוצה לספר לך הרב, תשמע טוב. אני לפני שנה אומר לי, ראיתי במודעה שיש קורס בשופר. הוא אומר, הלכתי, קניתי שופר כזה, שחור כזה קטן. ואני הייתי חילוני גמור. חילוני. לבשתי חולצה לבנה, כיפה שחורה, באתי ללמוד. שהוא מספר לפני כולם. הוא אומר, אתה לא שאלת אף אחד מה הוא אומר, אתה לא אכפת לך. אמרתי, למדתי. אשתי סגרה לנו ראש השנה באילת, בית מלון. להתרחק מהדתיים האלה, מכל הבלגן. בקיצור, נסענו לקחתי את השופר, שמתי בתוך התיק, נסענו לאילת. הוא אומר בשחרית ראש השנה. הוא יושב שם בלובי, ופתאום הוא רואה איזה יהודי אחד עם טלית, רץ ככה, בלובי, זה. הוא אומר לו, מה קרה? הוא אומר, כל הבית כנסת פה מלא, אין לנו מתקע בשופר. הוא אומר לו, שמע, תלך, יש מישהו שאני מכיר, לך לך לבית כנסת. הוא מספר את זה לפני כולם. הוא אומר, עליתי למעלה, לבשתי, לקחתי את השופר, ירדתי למטה, תקעתי בשופר, בבית כנסת, ואחר כך בעוד בית מלון הזמינו אותי, לא עוד בית מלון. בקיצור, תקעתי בשני בתי מלון יומם של ראש השנה. אומר הרב, אני אגלה לך, מהראש השנה הזה, אני, אשתי וכל הילדים חזרנו בתשובה שלמה. ידעתי. למה לא? למה לא? בן אדם בראש שנה. יכול להיות שהוא לא עושה, הגמרא אומרת, אם אדם מקבל, בחידוש שלי, אם אדם אומר, הרי מקודשת אמנה שאני צדיק. זה יראו תשובה, מספיק. מה, הוא לא יראה תשובה שלנו, כולם בית כנסת, כולם, והוא, בטח יראה. אתה הרי היה, שיום למעולת הוא וישתוק. הוא אומר, איך יכול להיות שהקדוש הוא גלגל, שלפני שנה אני אבוא ללמוד, הוא אומר לי, אני אבוא ללמוד ואני בכלל לא בקטע. אני לא דתי לו כלום. פתאום אני אסע לאילת, ואני אוציא את יחומה שני בתי מלון. זה הכל מאת השם. המזל שלו שאשתו הסכימה לך,
חזרו בתשובה, אומר לי, הרב עכשיו שאני עם כיפה, זה אמיתי עכשיו. לפני שנה אתה לא ידעת. כי אני רואה אותו מתפלל, סידור כוונת הלב, הוא לא בדבקות. אמרתי, זה צדיק, לא ידעתי מה ההיסטוריה שלו, אני לא בודק. הבנת, מי שאל פה? עכשיו הבנת איך יכול להיות מצב? אבל אם אתה רואה שבן אדם בא לך בקטע של מחנה את הרכב בחוץ, בא עם השופר לבית כנסת, אבל מאיפה אני יודע? מה ההיסטוריה? לא יודע. אם הוא החליט שהוא ירר בתשובה, הוא חוזר לחזור בתשובה. אני שואל את הרב, כי אני יודע ששליח ציבור הוא לא יכול להיות. תגיד לי, אם שליח ציבור הוא לא, מה תוקע? תוקע גם לא? מה זה? הוא בן אדם מומר, אני לא יודע איזה סוג של חלל שבת, אבל תשמע, זו שאלה פרטית, כאשר אליי נראה מי נגד מי, זה שזה הרבה רגישויות, לראות מי נגד מי. אוקיי, טוב, בואו נמשיך רבותיי. דיברנו על שופר תוקע, עכשיו אנחנו עוברים למה? לכיצד ומה תוקעים. בסדר עד כאן? יופי. ואחר כך אנחנו נעבור, היום אנחנו נדבר על כמה דברים. רגע, שאלה, לא נדבר על... יהיה זמן להתפלל ערבית? בסוף. מה קרה? בסוף. גם אני, כולנו רוצים להתפלל ערבית. טוב, עכשיו הולכים לדבר על מה אנחנו תוקעים. איך תוקעים? אני אשמע אתכם גם, נעבור לחלק השני אחר כך. רק מה, אין פה שעון. יש מישהו שעון שיש לו שעון? לא שעון כזה של, לא פלאפונים, שעון רגיל, יש פה מישהו שיש שעון. כמו של פעם כזה. מה, יש לך דיגיטלי או כזה? לא, שעון, יש לכם מישהו שעון כזה של פעם, זהו. מי שמשמור אותך, זה השעון הזה הכי פשוט, זה הכי נוח לי בעין. בסדר, אנחנו נסיים עוד בהלכה קצת היום, נשמע אתכם תוקעים בשופר, נעשה עוד איזה קטע בסוף, פעם הבאה אנחנו נדבר גם, נשמע אתכם עוד פעם, אחרי שהתאמנתם כל הימים האלה, נשמע אתכם שוב פעם, ונדבר בעזרת השם בסוף, בשיעור הבא, נדבר על דיני תקלות בתקיעה, ולדבר קצת על כוונות פה ושם בסוף, בסדר? בסוף המפגש הבא. אז היום אנחנו הולכים לדבר על מה אנחנו תוקעים. איפה הסקת השנייה? אולי שם יש. הוא הביא? כולם רואים עד פה? מי שלא, אני מקווה שאתם... טוב. בואו נראה. כמה קולות אנחנו צריכים לשמוע בראש השנה כדי לצאת ידי חובה? מי אמר אחד? לא. 9. לא. 9. מה אתה אמרת? 30 כפול 3. טוב, אז בואו אנחנו נסביר לאט. כמה האדם צריך לצאת ידי חובה? על פי התורה, אדם צריך לשמוע בראש השנה 9 קולות. 9 קולות. מה זה 9 קולות? זה 3 תרועות, שכל תרועה לפניה ואחריה תקיעה. עוד פעם, 3 תרועות, כשלפני ואחרי יש תקיעה. אז כמה זה בסך הכל? 9. תקיעה, תרועה, תקיעה. תקיעה, תרועה, תקיעה. תקיעה, תרועה, תקיעה. בסך הכל כמה? 9 קולות. זה היה מדין תורה. אממה, מה זה התרועה הזאת?
התרועה יכולה להיות כמה אופציות. התרועה יכולה להיות שברים, למשל, טו. אז אני צריך בשביל השברים לעשות, אם זה התרועה שברים, אז אני צריך לעשות 9 עם שברים. אם התרועה היא טו לצורך העניין, אז אני צריך 9 עם טו. כלומר, תקיעה, תקיעה, כן? זה נקרא טרת, ולפעמים התרועה זה גם שברים וגם תרועה. אז מה יוצא בסוף? אם אני רוצה לעשות את כל האופציות, אז יוצא שיש לי 3, זה התרועה כרגע. אם זה התרועה, אם התרועה זה שברים ותרועה, אם זה התרועה, אז אני צריך 3 כאלה. תשרת, תף זה תקיעה, שין זה שברים, רש זה תרועה, תף זה תקיעה. אז הנה 9. אבל 9 האלה, כמה קולות זה בסך הכל? 12, למה זה 4, נכון? 4 ו4, כמה בסך הכל? 12. הנה עוד פעם 3 תרועות עם תקיעה, אבל פה התרועה היא שברים. אז תקיעה, שברים, תקיעה, שברים, תקיעה. יש לי פה 3 תרועות שלפני ואחרי תקיעה. אבל זה התרועות שלי פה, השברים זה תרועה. ויש לי עוד 3 תרועות, שזה התרועה שלי, 3 תרועים. אז פה יש לי 9, 1, 2, 3, 1, 2, 3, בסך הכל 9. פה יש לי גם 9, אז כמה בסך הכל? 12, 9 ו9, כמה יוצא? 30. היום, כדי שאדם יצא ידי חובה, חייב לשמוע 30 קולות. לצאת ידי חובה. הבנתם? דאורייתא. כי יש ספק, זה דאורייתא 30 קול. אם מישהו אומר לך, תבוא נתקע לי בבית, אני לא מרגיש טוב, בכנסת, אתה בא אליו, כמה אתה תוקע? 30. כל העניין של 101 וכל הדברים האלה זה תוספות עם הזמן. איך זה בא לנו? כן. יפה, שואל ידידנו, למה אמרת שברים תרועה ולא תרועה שברים? אומרת הגמרא, בגלל שבדרך כלל אדם כשהוא בוכה, הוא קודם גונח ואחר כך מיילל. איך, מה פירוש גונח? בהתחלה אדם עושה ברוך תהיה. אתה רואה? זה נקרא שברים תרועה. לא בוכים הפוך. לא, בוכים ככה. לכן יש תשרת ואין תרשת. בסדר? איך? מה? יפה, שאל ידידנו, מי אמר שרק זה יכול להיות? יכול להיות. חכמינו אומרים שזה הבכי שלפחות היה בתקופתם. או שבחרו בצורה של גניחה, שזה אוי, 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 או ככה, או שבחרו אוי, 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 או שבחרו את שניהם. זה מה שהיה עד היום. יכול להיות שהיום יש בכי חדש, לא יודע, צריך לבדוק. בינתיים זה היה בכי שמקובל. אם כן, אז אם מישהו שואל אתכם, תגיד לי, בוא נתקע בשופר, 30 קולות, 3 תשרת, 3 תשת, 3 תרת. מה יהיה אם אדם למשל, תקע ככה, 2 תשרת, אחר כך, לא, מה אם אדם תקע 3 תשת, 3 תשרת, 3 תרת, יצא ידי חובה? לא, למה? אנחנו לא יודעים. אני אמרתי לכם לכתחילה, אבל בדיעבד, אם אדם שמע 3 תשת, ואחר כך 3 תשרת, ואחר כך 3 תרת, יצא ידי חובה. מי ששמע אפילו, תשמעו טוב, שמע 2 תשרת, תשת, תשרת, 2 תשת, 3 תרת, יצא ידי חובה. העיקר שנשמע 3 תשרת, 3 תשת, 3 תרת בסך הכל. בסדר? אז אם כן, זה 30 קולות. זהו. מה קרה? חכמינו, איך נהיה לנו 101?
זה התחיל מזה שהתפללו מוסף. והגמרא אומרת שבמוסף של ראש שנה גם כן תוקעים בשופר. אבל כמה היו תוקעים במוסף? 10 קולות. אחרי מלכיות תשרת, אחרי זכרונות תשת, ואחרי שופרות תרת, זה הכל היה. והיה מתפללים תפילת מוסף אחד, לא היה לחש. לא. הלחש זה נכנס רק במאות שנים האחרונות, על ידי הארי הקדוש. לפני כן לא היה לחש. השולחן ערוך לא מביא לחש במוסף בראש השנה. הוא מביא תפילה אחת. מראה לשולחן ערוך. מה? יש תימנים, מי שנראה כמו הרמב"ם, אז הוא עושה רק 40. הוא עושה 30 ועוד 10. אבל עם השנים מה קרה? אמרו, רגע, נתפלל גם לחש. אגב, למה לא התפללו לחש? אתם יודעים למה לא? מי יודע מוסף בעל פה, תגידו לי? איך לחש? מישהו ידע מוסף בעל פה? פעם לא היה סידורים. איך להתפלל לחש בלי סידור? אנשים לא יודעים היום 18 רגיל לא יודעים להתפלל בלי סידור. אז איך לחש בראש השנה? אז מה אמרו? אולי אנחנו נתפלל בקול. אז יש כאלה קהילות שמתפללים בלחש בראש השנה במוסף, והוא מרים את הקול לחזן קצת. כדי שיהיה אנשים יתפללו. אבל זה הפך להיות חזרה. מה, אם אתם מרים את הקול, אז זה כבר תפילת חזרה, מה עשינו? בסדר, לא חשוב. אמרו, אם ואנחנו, אז חלק אמרו, אין בעיה, תוסיף תפילת לחש, אבל אין תקיעות בלחש. טוב, את החלק אמרו, יאללה, בואו נתקע גם בלחש. אז נהיה לנו 30 קולות לפני התפילה, מה שנקרא מי יושב. היה לנו 30 קולות בלחש, 30 קולות בחזרה, כמה זה כבר 100. הוסיפו בתענו ותעתרו עוד 10 קולות, ובסוף תרועה גדולה. מי כתב לתרועה גדולה? זה רבנו עמרם גאון. רב עמרם גאון הוסיף את התרועה הגדולה בסוף לשולחים הביתה. אז בסך הכל נהיה 101. זה בראש השנה. אנחנו מדברים על בראש השנה. אנחנו מדברים, אני באתי לפה בשביל ראש השנה. לא. ביום כיפורים אני אבוא ביום אחר. לא. איזה עוד תקיעות אתה מכיר? של הסליחות? לא, רק שאמרנו, אמרת בסוף, אז אמרתי שביום הכיפורים יש תרועה בסוף. לא, זה משהו אחר, יום כיפורים לא, שנייה. ברוך אתה, אדוני אלוהים מלך, שהכל מיום ביום. אמן. בסדר, הנה, 9, 30 קולות. אגב, אם אתה בא למישהו הביתה, אומר לך, תראה, תתקע לי, בסדר, אתה תוקע 30 קולות. רק הוא אומר, חכה, אני אתפלל מוסף. הרי אדם חייב להתפלל מוסף, נכון? גם יחיד מתפלל מוסף. נכון? אתם יודעים את ההלכה, נכון? אבל מה אומר לך? הוא אומר, חכה, אני אתפלל מוסף, אני אגיע למלכויות, ברוך אתה השם, בקדים. אסור לתקוע. אסור ליחיד להפסיק בתקיעות במוסף. כל מה שאמרו לתקוע במוסף זה רק בציבור. בסדר? שאלות על מה שאמרתי. יש, כן? אם יתוקעים למישהו אחר כל פעם, מברכים מחדש? שאלה יפה. מישהו בא, אני אומר לי, יתקע בשבילי, אני צריך לברך בשבילו עוד פעם או לא? תראה, מעיקר הדין, יש מעיקר הדין ויש מנהג. מעיקר הדין, אם הוא יכול לברך, שיברך, אני אתקע לו. אבל המנהג לא ככה. המנהג שבאים, מברכים, ואתה גם מברך כמה פעמים. אתה מברך לזה, ואתה מברך לזה, ואתה... גם שהחיינו. מה? גם שהחיינו. כשאתה מדליק נרות חנוכה בבית כנסת, אתה מברך שהחיינו ביום הראשון, ובאת הביתה, אתה מברך עוד פעם שהחיינו? מה נעשה? בקידוש ככה. גם בקידוש, מה שעושה, הרב עובדיה, המנהג שלו התפשט. הוא אמר שהוא עושה הבדלה בבית כנסת, הוא בא הביתה אז שישתו גם הבדלה. למה? תבדילי, מה? לא. המנהג פשט, שגם אם הוא יכול לברך, אתה מברך בשבילו בכל זאת. בסדר? טוב, עכשיו אנחנו מה נעשה? ניכנס לתוך הקולות. עד כאן ראיתם בגדול, נכון? זוכרים? סובך, פשוט, נכון? מה? כתוב יום תרועה ילכים ותקעתם בחצוצרות. איפה זה כתוב שתקע לפני תקע? איפה כתוב שצריכים לתקוע לפני ואחרי? הפסוק אומר ככה, והעברת שופר תרועה בחודש השביעי והעשור, תעבירו שופר. והעברת
תרועה, תעבירו. והעברת זה לשון תקיעה. לשון ישר. אז והעברת זה תקיעה, תרועה, תעבירו. והעברת, תרועה, תעבירו, זה תקיעה, תרועה, תקיעה. בסדר? בסדר? טוב, עכשיו אנחנו נכנסים לתוך הקולות. יש? אתם איתי, כן? יופי. אופה. טוב, אנחנו מתחילים. הקול הראשון נקרא תקיעה. תקיעה, רש"י אומר, קול ישר פשוט. זאת אומרת, תקיעה, פשוט ישר. הקול הזה, לדבר על הקול עצמו. הקול יכול להיות, כל הקולות כשרים. כלומר, אני יכול להוציא מהשופר קול יותר חזק, יותר חלש, אבל כל הקולות כשרים. בתנאי שזה קול, למשל, תראו, אני יכול להוציא ככה, ואני יכול להוציא כל הקולות כשרים, בתנאי שיוצא קול. כי לפעמים יכול לצאת לי נפיחה בעלמה, מה אני עושה? זה לא קול, תוציא קול, אפילו שיהיה צרוד, אפילו שיהיה, אני לא יודע מה, אבל שיצא קול. יש? יפה. מה המינימום של האורך? עכשיו אני רוצה להסביר לכם נקודה חשובה. אתם יודעים, רבנים יש מחלוקות ביניהם, כל פעם זה אומר ככה, זה אומר ככה, אתם יודעים להיכנס. אני אומר לכם דרך אחת, שהיא דרך שווה לכל נפש. אם תעשו מה שאני אומר לכם פה, תוציאו ידי חובה בוודאות את כל מי שישמע אתכם. אני לא מכניס אתכם לפינות, אני לא מכניס אתכם למחלוקות, אני מכניס אתכם לדרך שהיא שווה לכולי עלמא. אתם איתי? יפה. תקיעה מינימום 2 שניות. זאת אומרת, חבר'ה, אני הולך לאט לאט. כבודו, לאט לאט אני הולך. מינימום, גם בתשרת, מי שאומר שצריך לתקוע 18 טרומיטין, יוצא ידי חובה ב2 שניות. כן. לכתחילה יעשה כפול, אבל תלכו איתי לאט לאט, תרוצו בסוף. אבל מי שירוץ בהתחלה, לסוף יראו ליפול. בואו נלך לאט. קודם כל התקיעה, יש נוהגים בסוף התקיעה לעשות סוג של שבירה. למשל, או יותר נכון בקולות של השופר, דוגמה. יש נוהגים לעשות שבירה כזאת, ויש נוהגים לא לעשות שבירה. אני לא אומר לכם מי אמר מה. כל אחד שהוא נוהג במנהג שלו, זה יוצא לידי חובה. העיקר תעשו מה שאתם נוהגים. אם אתם נוהגים לעשות שבירה, תעשו. לא נוהגים לעשות, אל תעשו. בסדר? זה 2 מנהגים. יש אומרים שזה מעכב, כאילו השבירה בסוף של שבר? שמה? יש אומרים שהשבירה בסוף מעכב? מה זה נקרא מעכב? תראה, יש אומרים, אין דבר שאין בו יש אומרים. תמיד יש מי שיגיד. אם לא מצאת, תמצא. אני עכשיו, תשמעו, אני אגיד לכם. יש, בעזרת השם, שיצא ספר גדול, עכשיו תראו את כל השיטות. אבל אני עכשיו לא רוצה, אנחנו עכשיו לא לומדים בכולל, אני רוצה לתת לכם פרקטיקה, תצאו מפה, תוציאו ידי חובה. את הדיונים, מה פירוש? ברור שיש כאלה שאומרים לא לעשות. אמר ילדיסקין אומר לא לעשות, אני לא נכנס לפרטים עכשיו פה, אני אתחיל לבלבל פה את האנשים, שמות, מר ילדיסקין וזה. אני אומר לכם, יש נוהגים לעשות שבירה, ויש נוהגים לא לעשות שבירה. כל אחד יעשה לפי המנהג שלו. בסדר עד כאן? יפה. מינימום שעור. אולי אני אגיד לכם עוד משהו. יש שנוהגים לעשות את הכל בצורה כזאת של בכי. למשל, יש נוהגים לעשות ככה.
מנהג, מנהג. פסול? לא פסול. טוב, מה אמרתי לכם? מה המינימום של תקיעה? 2 שניות. אף אחד לא יסתכל בשעונים. אל תסתכלו בשעונים. אני עכשיו עושה, תגידו לי אם יש 2 שניות או לא. לא. בטח שיש. לא. בטח שיש. מה אתה אומר, יש? יש. זרקת פעם רימון? כן. אל תגיד לי זרקת כן, ספירה כן. כזאת. 21, 22, 23. אז אתה לא ספרת, מה אתה עושה לי? אז התחלתי לתקוע, אתה אומר, אמרו 2 שניות. אוי ואבוי, זה מסוכן. אל תיכנס לעזה עם רימונים. ככה לא סופרים. זרקתי אבל. טוב. 1.5. 1.5. יפה מאוד. ככה בן אדם מתאמן. בהתחלה אתה לוקח שעון, אתה עושה ככה, אתה רואה שיש 2 שניות. ואחר כך אתה כבר לא צריך את השעון. כי באוזן שלך אתה כבר יודע מה זה 2 שניות. זאת אומרת, זה קצר. מינימום 2 שניות תקיעה. הנה. תקיעה מינימום 2 שניות. גמרנו. לא אמרתי לכם טרומיטין ולא טרומיטין, אני לא ניכנס לזה עכשיו, כי זה לא שיעור עכשיו בעיון. אז אני רק מביא לכם, איך אומרים, שולחן ערוך, תתלו ידיים ותאכלו. הבנתם? אין לנו במסגרת הזמן הזה, מה עכשיו אני אשב, אני אדבר על תרועה 3 שעות. אז מה עשינו? בכבוד, תקיעה, אני ממשיך שברים. שברים. שברים כשמם כן הם. שבר זה לא משהו שלם. אז אמור להיות משהו שבור. יש פה אשכנזים? טוב, איפה זה? אני לא אכנס למנהגים של האשכנזים, זה יותר קל. אז אני אדבר על מנהג של ספרדים. שברים. שברים, לכתחילה, ככה עם ישראל נהג, לא נזכוח 3 שברים. לא 4, לא 5, לא 6, לא 7, אף על פי שמי שתקע יותר יצא ידי חובה. אבל תוקעים 3 שברים. שמעתם בבית כנסת פעם 5 שברים? 6. יזרקו עליו עגבניות על התוקע הזה, יגידו לו, מה, איפה באת לנו פה? מה זה פה? 3 שברים, 3 שברים. אבל אם הייתם למשל בבריסק, הבריסקרים כן עושים יותר מ3. אבל לא ניכנס כרגע, למה? 3 שברים. עוד פעם. שבר, מה הרעיון הוא? ראשית, אנחנו לא נושמים בין השברים. עושים אותה בנשימה אחת, כן? לא עושים. לא נושמים בתוך השברים. בלחיצה אחת. ראיתם? טו. מה המינימום? אגב, יש אפשרות כזאת, ואם אני חוזר לתקיעות הקודמות שאמרתי, אז יש כאלה שהם עושים צורה כזאת. בסדר? כל אחד לפי המנהג שלו, אבל מה המינימום? אז בואו נראה. שבר, מה הבעיה שלי? אני לא יכול להיות שהוא יהיה רק טו, כי אם זה טו, אז זה תרועה. טו, אז זה לא יכול להיות טו. אז זה יותר מטו, אבל זה גם לא יכול להיות טו. אם זה יהיה 2 שניות, מה זה יהיה? תקיעה, זה לא יהיה שבר, הבנתם? אז מעל טרומית, זאת אומרת מעל טו, ומתחת לתקיעה. אבל בתכלס, אנחנו עושים אותו בערך כמו 1/3 מהתקיעה. זאת אומרת, כמו 1/3 מהתקיעה. אז ככה זה יוצא. יש כאילו עושים יותר מהר. זה לא כל כך טוב, זה ספק.
מי שעושה כמו שעשיתי עכשיו, זה כבר ספק, כי יכול להיות שזה סוג של תרועה, זה כבר קצר מדי. לכן 3 תרומיתים, כך כותבים כל האחרונים. אז אנחנו עושים עוד פעם. בסדר? שאלות? כן. יש את הדעה שהשברים לתורה צריכים להיות בסך הכל כמו התקיעה. כאילו נכון בתשרת? גם או בתרת או בתשרת. לא, אז חכה, אתה הגעת למה שאני אדבר לא עכשיו. אתה הגעת עכשיו מה עושים לגבי שברים תורה? לא, דיברתי לגבי, בעניין הזה לגבי הזמן שהרב דיבר. שאם עכשיו הזמן של אורך התקיעה צריך להיות שווה לאורך נכון. נכון, כי... אם עשית 2 שניות, אז אתה צריך לעשות 2 שניות גם שברים. בסדר. אז מה אני אמרתי עכשיו? אני אמרתי שכל אחד כזה הוא שליש מהתקיעה. אז מה יוצא 3 שברים, כמה זה יוצא בערך? 3 שניות. כמו תקיעה. שהוא תקיעה כשהוא תרועה. אז מה שאמרתי, זה תרועה כמו תקיעה. זה 9 וזה 9. ההוא 2 שניות, וגם זה בסך הכל 2 שניות. מה רצית לשאול? לא הגעת ל5. אתם שמעתם ממני פה 5-6 שניות? אני לא אמרתי דבר כזה. לא, עצור, לא, חכו, עזבו מה יותר. בוא, שנייה, בוא נשאר כאן. אני אמרתי, בואו תלכו איתי לאט לאט, טוב? אם יש לכם שאלות, אני אשמח שתשאלו אותי. אם יש לכם שאלות, אני אשמח שתשאלו אותי. אני, של כולם, זה לא משהו, אל תפחדו. מה השאלה? בסך הכל. לא, אני לא אמרתי שבר יותר, שבר אחד יותר משנייה, לא, יותר מתרומית. לא, עוד פעם. אם לא יכול להיות שזה יותר משנייה, אחד כזה יותר משנייה, אתה יודע איך זה נשמע? אני לא אמרתי לתקוע ככה שברים, לא. דיברתי, נכנסתי מילה תרומית, לא הייתי צריך להשתמש בזה, אבל זה שליש תקיעה, זה שליש וזה שליש. הבנת? בסך הכל זה תקיעה. נכון. אז... בדיוק 2 שניות. בסדר? כן, מה רצית לשאול? לא מינימום מקסימום, זה וזהו. במה אתה שואל? על כולם. לא, אני בכוונה מביא מינימום מקסימום, כי אני אומר איך לעשות לכתחילה, ואני גם אומר פיק טו פיק. זאת אומרת, מה מינימום, מה מקסימום. אבל אני חייב להביא, לכתחילה זה 3 תרומיתים, כאילו שליש תקיעה. וזה שליש תקיעה וזה שליש תקיעה, ובסך הכל יוצא שזה כמו תקיעה. לא, אבל זה לא נורא. לא נורא לעשות, אני יכול לעשות פה גם 5 שברים, ואני יוצא ידי חובה, בסדר? אם אני לא נושב ביניהם, אני יוצא ידי חובה. אבל לא עושים 5 שברים, עושים 3. גם תקיעה, אני לא אמרתי שתעשו תקיעה ארוכה של 5 שניות, אני לא אמרתי. לא אמרתי, תעשו תקיעה נורמלי. לא לעשות משהו שלא צריך. תכף נגיע לתשעת, נגיע לזה, אבל כרגע, בסדר, בואו, מה שעכשיו הסברתי, זה בסדר, זה ברור מה שאמרתי? יפה מאוד, כן? לא. אני לא אמרתי שיעשו תקיעה יותר מרוקה, אבל 5-6 שניות, בואו. אנחנו תוקעים 9 תרומיתין 2 שניות. בסדר? מי שרוצה יותר, אבל לפעמים היותר הזה מסבך, ואני אסביר גם למה אחר כך. למה לא תמיד לעשות יותר, זה לפעמים זה, כל המוסיף אומרים, גורע לפעמים, תכף נסביר למה. מה רצית לשאול? אתה מתכוון אותי עכשיו לסטופר? עזוב את הסטופרים, אני יודע, אני לא נכנס לשיטה הזאת עכשיו של הסטופרים. אני אמרתי לכם שאני לא נכנס עכשיו כרגע, תשמעו את הרב יצחק יוסף, ואת האור לציון, ואת הרב מזוז. ועכשיו אני אתן לכם את כל הדעות פה, אנחנו לא נצא מפה, אתם רק תצאו ותגידו לי הרב בסוף, נו מה בסוף, מה בלבלת אותי. אני לא רוצה לבלבל, אני רוצה להביא לכם דרך
שהיא דרך שווה לכל נפש. תעשו ככה, אתם תוציאו ידי חובה את עצמכם ואת הציבור ב100%. בסדר? אני יודע שזה הבעיה שלנו היום. שאנשים עם הרבה דעות, הרבה רבנים, כל אחד מושך לכיוון שלו, וכל אחד בטוח שמה שהוא אומר זה הכי נכון. זה הבלגן, אתה מבין? ואתה אוהב את כל הרבנים. אני אוהב את הרב הזה, אני אוהב את הרב הזה, אני אוהב את הרב הזה, אבל יצאתי בולבל מכל הרבנים. אני מבין, גם אני מבין, לפעמים שזה בלבל אותי. אני אעזור לכם פה בדרך שווה לכל נפש. תעשו ככה, תגידו אני השם. שמה? מה להסביר? על השברים? אז אני אמרתי, עושים 3 שברים, לא נושמים ביניהם, לא נושמים, וכל שבר הוא שליש תקיעה, פחות או יותר. זאת אומרת, נשמע באוזן יותר חשוב. 100%, 50%, 30%, אל תיכנס תעשה בגרות 3 יחידות. תשמע מה אני אומר. בסדר? מסובך? עוד פעם. מסובך? יופי. בסדר, עד כאן נעבור על התורה, אחר כך אני עובר לשמוע אתכם. טוב, לגבי תורה, יש בעם ישראל... ראשון מה הוא היה? ראשון היה תקיעה. דיברנו על תקיעה, שברים, ועכשיו תורה. תקיעה. בסדר? תקיעה. אני רוצה לדבר על התורה. בעם ישראל יש בגדול 2 סוגי תרועות. יש את התורה הקדומה, המקורית מבית ראשון, שזה לא תרועה, היא לא מפסיקה, זה לא טו, זה קול רועד, קול מיילל, כן? או קול רועד כזה, כן? לפי רבנו סעדיה גאון, קול רועד. יש פוסקים אחרים, קול יללה. וזה היה אגב בהרבה קהילות בעם ישראל. לא רק אצל העיראקים והפרסים, וכורדיסטן, ותימן, ותוניס, הרבה קהילות, גם אצל האשכנזים, אצל פרנקפורט, חתם סופר, גם כן עושים תורות כאלה. אבל במשך הזמן, לא יודע, עברו לתורה של הטוט. כי אני אגיד לך למה, כי לא כולם בקיאים בתורה הרועדת. ולא תמיד זה נשמע להם. אז אמרו, בואו נעשה טוטו, כולם ישמעו. ככה לא כולם בקיאים. בסדר? אז אני אדבר על התורה עכשיו הזאת, של הטוטו, אחר כך לתורה השנייה. אז התורה הזאת, זו תורה שמורכבת מ9 קולות, מינימום. מה זה 9 קולות? תשע קולות. 9. אם אדם עשה 10, 11, 12, יצא ידי חובה. אבל, עוד פעם, לא נושמים, בסדר? כל אחד מהם זה כוח כלשהו. זאת אומרת, טו. איך עושים את זה? הלשון שלנו מאחורה דופקת את השיניים. אני נותן כאילו מקום בשיניים מאחורה. אז אתה שומע, אז תכף אני אראה לכם שאני אעבור ביניכם. בסדר? זה תרועה שאתם שומעים את זה הרבה בכל מיני מקומות. ויש תרועה רועדת. תרועה רועדת היא תרועה שונה. זה תרועה שבעצם אני חייב להרעיד משהו. מה אני מרעיד כדי לשמוע? יש כאלה מרעידים את השרעפת, יש כאלה מרעידים את הגרון, יש כאלה מרעידים עם הלשון, יש כאלה עם השפתיים, יש כאלה מרעידים את הראש, יש כאלה מרעידים את השופר. כולם יוצאים ידי חובה. העיקר שלא יהיה מצב שמישהו יתקע, ואני באוזן יעשה ככה. הוא יתקע תקיעה, ואנחנו נעשה באוזניים ככה, זה לא תרועה.
צריך לצאת מפה תרועה, מהשופר. בסדר? אז איך עושים את זה? כפי שאמרתי, אנחנו מרעידים משהו. אני אראה לכם דוגמה שאנחנו מרעידים את הגרון פה. פה אני מרעיד, ושומעים קול רועד, קול היללה כזאת, כן? אני עכשיו לא עשיתי את היד. לא, את הגרון. הנה, לא, אני לא עשיתי עם היד ככה. לא, אני רציתי רק להראות לכם. לא עשיתי ככה, כאילו, לא, אני לא עד כדי ככה. לא, הנה. לא, אני פשוט, בדרך כלל אני תמיד אומר לאנשים, תיגעו בגורגרת, תראו חיזזה. שאנשים יחושו את זה, שלא, אני לא צריך. לא. מרעידים יותר ויותר ויותר ויותר, אבל הרעיון הוא להרעיד, אתה שומע, זה גם סוג של תרועה, זה עוד סוג של תרועה. פה, מי שעושה תרועה רועדת, צריך לדאוג שזה יהיה 2 שניות. שמתם לב? פה 2 שניות. מי שעושה את התרועה הזאת, שלא יספור שניות, ואני אומר לכם מראש, שזה לוקח אפילו שנייה. אני יכול לעשות שנייה. 9 טרומיתין בשנייה. לכן אנחנו לא מודדים שניות בדבור. בסדר? אבל מי שעושה תרועה רועדת, צריך 2 שניות. מינימום. מה? נכון? מה מותק? את מה? את מה? את הרעידות? הנה, אני לא שמעתם יותר מ2 שניות, אני עשיתי יותר ארוך. שכל הרצף. אתה מתכוון, לא הבנתי מה אתם איך, כמו שעשיתי, תכף אני אסביר לכם איך עושים, בסדר? אני אעבור דרכם עכשיו. זה מינימום 2 שניות. מינימום, כן, כן. לא הבנתי. מה שאלת? כי איך אתה תמדוד את זה? אתה לא יכול למדוד. א', אתה לא יכול למדוד, ב', כל המושג של שניות, זה לא מופיע בתקיעות, הרמב"ם לא מופיע בכלל תרומיתין. התקיעות הקדומות לא היו בשניות ותרומיתין, היה כללים אחרים, לכן אני לא נכנס לזה עכשיו. הזדמנות, יש לי מאמר שלם על תקיעות לפי הרמב"ם, שם אני מסביר את זה, בסדר? אני אומר לכם עכשיו, איך אומרים, תתחלס אחרי כל הדיונים והפלפולים, מה לעשות? מה אכפת לכם, תשימו בכיס, תרוויחו, עזבו, תגידו שאני אשבור את הראש. כן, שאלות? שאלות על זה? כן? איך? לפי מי? לפי הרמב"ם. נכון, אבל צריך לדעת, אבל מה? כן, אבל הרמב"ם... לא, אבל אתה... ברור. לפי חב"דניקים, אתם יודעים כמה עושים תורה? יש חב"דניק פה? אתם יודעים כמה חב"דניקים עושים תורה? בין 48 ל-72 תרומיתין. יעני, 72. תגיד לי אתה עכשיו, זה שנייה? ברור שזה לא שנייה, מה זה? אני יכול 9 תרומיתין, אני עושה לך בשנייה. תרומיתין, תרומית זה כוח כלשהו. זה תרומיתין. טוב, אנחנו עוברים עכשיו לתכלס, מחילה מכבודכם לתכלס, טוב? מה פירוש תכלס? אני אסביר. קודם כל, מי כבר יודע להוציא קולות שירים את היד? לפני, שזה לא פעם ראשונה, הוא יודע להוציא קול. טוב, תורידו. מי שלא, אף פעם לא תקע בשופר, הוא פעם ראשונה. לא, תקעתי, אבל סתם ככה. לא, פעם ראשונה. כן, לא, אוקיי, טוב. שחקתי עם זה, לא אומר. בסדר, אין בעיה, הכל טוב. רגע, שנייה, הגיע עליך. עכשיו תראו מה אנחנו עושים.
אעבור מאחד לשני. בסדר? עכשיו, אני אעבור אחד לשני, צריכה לזכור דבר חשוב. לפעמים אני מתעכב אצלו. אז אלה שנמצאים פה, אל תחשבו שאם אני מתעכב איתו, אז זה כאילו, עד שהוא יגיע אליי, זה לא נכון. משהו, אם אתם זוכרים, שתי הערות על מה שאמרתי. אמרתי לכם שהתקיעה היא 2 שניות, אם אתם זוכרים, אבל בתשרת יש 2 דברים יוצאים מן הכלל. א', התקיעה היא לא 2 שניות, לפחות לפי מנהג השולחן ערוך, אלא כפולה, דהיינו 4 שניות בתשרת, וזה א', זה מנהג השולחן ערוך. יש כאלה, למשל יהודי תימן, לא נוהגים ככה, הם תמיד תוקעים 2 שניות, גם תשרת 2 שניות. אבל בדרך כלל מנהג הספרדים לתקוע בתשרת כפול, 18 תרומתים, דהיינו 4 שניות ו4 שניות, ועוד דבר אחד, שלגבי השברים ותרועה, כפי שאתם רואים פה, האם לחבר אותם או להפריד אותם. ופה אני אומר כך, השולחן ערוך אומר, שצריכים בתקיעות מיושב לחבר את השברים והתרועה, דהיינו, ראיתם? לחבר אותם, ובתקיעות מיושב ובעומד בתפילת המוסף להפריד. מה זה להפריד? לא להפריד ממש, אלא כדי נשימה. זאת אומרת, ראיתם? נשמתי, לא יותר מכדי נשימה. כך אומר השולחן ערוך לעשות. עכשיו, אמרתי לכם, יהודי תימן הם תמיד מפרידים, לא מחברים שברים תרועה. שברים לבד, תרועה לבד, אבל בדרך כלל ספרדים, במיושב מחברים שברים תרועה, במעומד מפרידים. מה יהיה עם יהודי? במיושב הפריד בין שברים לתרועה. אז במעומד יחבר. יפה מאוד, לא קרה כלום. דבר נוסף, מה יהיה אם אדם עשה את כל התקיעות, חיבר השברים תרועה. הוא לא הפריד במעומד. עשה השברים תרועה, חיבר אותם בשני הצדדים. ההלכה אומרת, יוצאים ידי חובה. אבל מה יקרה אם הוא הפריד? דהיינו, שברים תרועה, הפריד אותם גם במיושב, גם במעומד. לפי הרמ"א אין קושיה. למה? כי הרמ"א כותב שתמיד צריך להפריד. השאלה מה קורה לדעת השולחן ערוך. פה הרב יצחק יוסף כתב בהערות שלו שיוצאים ידי חובה. בסדר, הוא לא אמר לב למה. למה? כי אולי זה נכון לפי הרמ"א. לפי השולחן ערוך לא בטוח שיצא ידי חובה. למה? כי השולחן ערוך, כשהוא אומר שצריכים לחבר בין השברים לתרועה, ככה, הראשונים שאומרים שצריכים להפריד, אם חיברת, יצאת ידי חובה. אבל הראשונים שאומרים שצריכים לחבר, לא בטוח שאם אתה מפריד אתה יוצא ידי חובה. לכן אם חיברתי גם במיושב גם במעומד, יצאתי ידי חובה לכולי עלמא. אבל אם הפרדתי בשניהם, הרי מה אומר שזה נכון? גם המריץ כותב בעץ חיים. אבל לפי דעתי, לפי השולחן ערוך זה קשה מאוד. ולכן הרב יצחק יוסף הוא כתב אומנם למטה שמי שמפריד, אז הוא יוצא ידי חובה. הוא לא כותב מה הטעם. ואני התפלאתי. אמרתי, אז אם כן, סדר 2 הערות, א', התקיעות בתשרת ארוכות כפולות מהרגיל, ב', שברים תרועה במיושב מחברים, והעומד מפרידים. לא נכנסתי למחלוקת של החזון איש והמשנה ברורה, מה זה נקרא תוך כדי, אבל נשאיר את זה להזדמנות אחרת. מה רצית לשאול? תוקעים לחולה, יפה מאוד. שתוקעים לחולה, אמרתי לכם 30 קולות, עדיף לחבר מאשר להפריד. אומנם יש שיטה של מילה יש דת שאומר להפריד, אבל אני לא עושה לכם שיטות. אמרנו פה אנחנו עומדים תכלס, לא חושב שיטות וזה. תכלס, עדיף לחבר מאשר להפריד. בסדר? אז קודם כל, זה ראינו היום, בעזרת השם פעם הבאה אנחנו תתאמנו טוב, תמצאו שופרות טובים, מי שיש לכם בבית כנסת שופרות, תביאו פה את כל השופרות, כי אנחנו נעשה בדיקה. הזדמנות טובה, ננצל אותנו שאנחנו פה. תביאו שופרות, תביאו תוקעים, לא אכפת לי, תביאו לפה,
כמו שאמר סגן ראש העיר, חשוב מאוד מאוד לזכות את הציבור. והרב חגי נמצא פה, הרב חגי רוצה להגיד משהו, לברך את הציבור. אולי הרב חגי יברך, הוא הרב של יישוב בית דגן, מי שמכיר. אני חושב שאפילו הוא יזם את זה. הוא דיבר עם הרב ציון, עם מדעני תורה. הרב חגי, תגיד איזה, תברך את הציבור בשתי דקות, לפני שניגש לערבית. אני רוצה לומר שבאמת, בנושא של התקיעה, חוץ מזה שזה מצוות היום, כמו שהתפילה כמובן, זה לנו שיש לו אפשרות כזאת, להגיד את האפשרות של התקיעות, כפי שאתם יודעים כאן ככה ללמוד את זה. חז"ל אמרו שהתקיעות, אני יודעים שהסיבה, לא מביאה שלא תוקעים בקרן של פרה, עד הטעמים, כי אין קטגור נעשה סנגור. והגמרא אומרת, הרי בסופו של דבר התקיעה נעשית בחוץ. כל המושג שאין קטגור נעשה סנגור זה רק בתוך בית המקדש. הגמרא אומרת שתקיעת שופר זה כלפנים דם. מה הפירוש כלפנים דם? כאשר אדם תוקע בשופר, הוא כאילו נמצא בתוך קודש הקודשים. זה מאוד מעניין, צדוק בלובלין שואל, אנחנו אומרים שלעזות דם הפר בתוך המקדש אנחנו מזים, והגמרא אומרת שאדם משתנה, לכן אתה לא אומר פה אין קטגור נעשה סנגור, זה לא אותו דם, זה לא הפר, זה רק חלק דם. שואל, חוצר בלובלין, אז למה לא נגיד את הדבר גם לגבי שופר? מה שיוצא מהשופר זה קול, זה משהו הרבה יותר רוחני מהשל דם, שהוא התגשמות. זה אומר יוצא לפעמים שההבנה היא כזאת, בראש השנה הקדוש ברוך הוא יורד לקודש הקודשים, והתוקע בשופר כאילו עומד לפני הקדוש ברוך הוא בקודש הקודשים. אמרו לכם איזה מציאות מיוחדת, ואנחנו בקודש הקודשים, שם כל התפילות מתקבלות. אז הרגעים המיוחדים האלה, שאתם אלה שיוצרים אותם, הם רגעים, לכן המקובלים לא ויתרו על וידוי בתוך התקיעות, כי זה הרגע שאפשר לנטר את השטן. אם תקראו את הזוהר פרשת אמור, משתמע שראש השנה זה יום החגיגה של השטן. יש לו אפשרות לקטרג בצורה הכי מקסימלית שיכולה להיות. ככה זוהר מביא שם בכמה מאמרים בפרשת אמור, והדרך, בשונה מיום הכיפורים, שאין לו אפשרות לקטרג, ולכן הדרך היחידה לנטרל אותו זה רק סוד השופר. לכן זה הרגעים המיוחדים שככל שהם נעשים טובים יותר, אז לא מבחינם חז"ל אמרו ששנה שלא תקעו בתחילתה יתקעו בסופה. זה רגעים שעשו גם בטרנים, וככל שהם נעשים על ידי בעלי תוקעים מיוחדים ושמיים ומכינים את עצמם גם רוחנית וגם גשמית, במובן הזה של לתקוע כמו שצריך, אז בעזרת השם, חלותינו יעלו השמיים, אנחנו זקוקים להם בימים המיוחדים האלה שהם לא פשוטים. עברנו שנתיים לא פשוטות, נקווה שלפחות השנה השלישית אנחנו נגאל לישועה. ברוכים תהיו. חזק וברוך, תודה רבה. חזק וברוך. מאוד מיוחד, שנשמעו אתכם. היום אנחנו היינו באור יהודה, וברוך השם היו תוקעים אנשים טובים, אנשים עם לב טוב, אנשים עם רצון טוב ללמוד. איתי. ולמדנו, הכרנו את הסוגי השופרות השונים, את הקשוריות שלהם, ולמדנו את ההנהגה של התוקע, איך הוא צריך להתכונן, ודיברנו על סוגי הקולות, דיברנו על סוגי הקולות השונים, וברוך השם, אנשים בעלי תקיעה למדו, עשו רענון, ואנחנו בעצם נמשיך פעם הבאה. תודה רבה כבוד הרב, בריאות שיהיה לנו. תודה, בהצלחה לכולם. תן אחד אחי. שיעור ראשון באור יהודה, חבר'ה.